זה הגולאב ג'מון. גולאב ג'מון? כן. יש לנו פה... מהשף של אינדירה? כן. ואיפה הוא? למה הוא לא הגיע? הוא לא הגיע. יש מטבח של רונית. זה המומו. פה זה הפנג'אבי סמוסה. יש פה בג'יה בצל. אתה הכנת את זה? עם ציפוי של קמח חומוס. לא, רונית, מטבח של רונית. ויש פה בטטה ורה. וזה הרטבים של הסמוסה וזה של המומו. ויש פה צ'אי מסאלה. יפה. זה הצ'אי מסאלה. הבטן כבר לא עומדת בזה. כן. והכינוחים? I need some paper napkins also. No, אוקיי. יפה. אז איפה המסעדה שלך? אני עושה קייטרינג מהבית. קייטרינג מהבית? בנתניה? לא, פתח תקווה. פתח תקווה. יפה, אז הגעת עד לפה. תגידי משהו על האוכל. כן, ספרי קצת, מה? הבטן שלי כבר... הוא בעצמו מפורסם. באמת? אני לא אגיד כלום, אבל תגידי מה שאת רוצה להגיד על האוכל שלך. באמת, לא צוחקים. אז אני עושה קייטרינג מהבית, בפתח תקווה, ורק משלוח, אין משלוחים, סליחה, איסוף עצמי. איסוף עצמי. אז אתה צריך להגיע... איפה זה פתח תקווה? בג'בוטינסקי 9. זה כניסה לשוק שם. ליד השוק שם. כן, במרכז, כן. אמא שלך הרבה שם, כן. כן, יש הסעות, יש הכל שם שמגיע. למה את לא עושה בשוק? המון אנשים יגיעו גם לשוק לקחת. נכון. כדאי לך, תחשבי על זה. הנה, נתתי לך פה איזה טיפ. כן. באמת, המון מגיעים לשוק. לא, אבל גם, זה שווה. זה כמו שעושים, מגיעים, יעשו טעימות בשוק, יגיעו אלייך הביתה. אבל תשמעי, ייקחו טעימות אצלך בשוק, תגיעו לחזר הביתה. זה בשבילך, כאילו. איזה שבוע עם פופ-אפ כזה. יפה, אז שיהיה בהצלחה, ובקרוב ניתן מהמתנים. אני אשמח לשמוע חוויה. בכיף, תודה. תודה.